א' ב' רגשות, כתבה ריקי זקן. א' אהבה, ב' בגרות, ג' געגוע, ד' דאגה, ה' התלהבות, ו' ותרנות, ז' זעם, ח' חיבה, ט' טוב, יוד יאוש, כף כיף, למד לחץ, מם מבוכה, נון נקמה, סמך סקרנות, עין עצב, פה פחד, צדי ציפייה, קוף קנאה, רש רחמים, שין שמחה, תו תקווה, רגשות יורדים, רגשות עולים, ממש כמו גלים, ואנו, הדגים, בים הרגשות, מתגלגלים. סלט רגשות, כתבה ריקי זקן. המצרכים, שתי כוסות שמחה, אחת כוס סליחה, שתי כפות שלום, אחת כף הצלחה, חצי כוס מתרגשות, קמצוץ מתיקות עדינה, אבקת ידידות ולבבות נקישות. אופן ההכנה, אם ניקח קצת שמחה, נערבב עם סליחה, נוסיף ברכה לשלום והצלחה. נשחת מיץ רגשות עם קמצוץ מתיקות עדינה ונשפוך פנימה. נפזר בנדיבות, אבקת ידידות ולבבות לקישוט, טוב לב, אומץ לב, רוחב לב. סלט רגשות מוגש לכל אוהב.
העיקר שאתה מאושר. כתבה ריקי וקן. ולא חשוב אם אתה מירושלים או מתל אביב, העיקר שאתה חביב. ולא חשוב ממקסיקו או אקו, לונדון או נפאל, ולא חשוב בכלל למה ואיך כשאתה מחייך. ולא חשוב אם אתה מדבר עברית או סינית, אתה אומר והגוף שלך אומר יותר. ולא חשוב אם אתה גדל על הר, עיר, מדבר, כפר. העיקר שאתה מאושר. כשאתה שמח. כתבה ריקי זקן. היום אתה שמח, וכלום לא יכול לשנות את זה. אתה חופשי לשבת על הדשא. ובן ירוק זורח, היום אתה שמח, וכלום לא יכול לשנות את זה. אף אם תבוא צירה להטיל יראה, והיא תראה כמה אתה מתוק, היא לא תעקוץ אף צירה את יומך לא תהרוס. תראה, גם צירה יכולה להיות חברה, ועל העוקץ בבטן לשמור. תראה, כשאתה שמח, אתה יותר גיבור. איפה החיוך שלך? כתבה ריקי זקן. מה איתך? מה איתך? איפה החיוך שלך? בוא אראה כאן לכולם שגם לך יש חיוך מושלם. מה איתך? אל תחביא את החיוך שלך. שתף חיוך כל יום, אל תשכח. כי החיוך שלך בלתי נשכח, עד כדי כך החיוך שלך יפה כל כך. שוטף חיוך כל יום, אל תשכח. אל תשמור את החיוך שלך רק לעצמך, מה איתך? כולם רוצים לראות אותך מחייך בשמחה. אז בוא נראה אותך, בוא נראה את החיוך שלך.
בליבי ארון. כתבה ריקי זקן. אולי כל מה שאומרים עליי זה נכון, גאון או לא גאון, לא אכפת, כאשר בליבי ארון. כשאני שקט אומרים הוא שקט מדי, כשאני מרעיש אומרים הוא רועש מדי. מספיק ודי, זה לא נכון, בליבי ארון. מי יהיה אמיץ ויגש אליי ראשון, כאשר בליבי ארון. ואזמין גם את מי אשר פוחד להתקרב, לשמוע שיש לי רון בלב.